מה עושים עם העסק? יש לך פה שתי עסקים פתוחים, שתי מוכרים. אני אשמח אם תיתנו לי אזהרה, ואני מבטיח שזה לא... אנחנו לא בשלב של אזהרות. אני אומר לך, הכי את האמת, הכי תכלס, הכי דוגרי. אני לא בשלב של אזהרות כבר, אנחנו עברנו את השלב של האזהרות, וזה לא עובד ככה. אתה מוציא פה לאנשים תקנות משרד הבריאות, אה? כלל, אני אף פעם לא עושה. אני אסביר לך, יש לך פה שני עסקים. אתה אמור לדעת, לדעת לפחות. אתה מקבל פה אנשים, ואנחנו קיבלנו כבר טלפונים על זה, אנחנו לא הגענו סתם. אתה מקבל אנשים, אחי, העסק עובד רגיל. אני, נתתי זמן, אני אומר לך, אני יושבתי בניידת, נותן זמן. אומר, וואלה, אולי יבינו, יקלטו, יבינו שיש פה משהו שהוא עסוק. אבל ממשיכים ומוציאים. אני רושם לך דוח, אתה תקבל אותו בדואר, ואתה תעשה את העסק הזה רק משלוחים, את שתי העסקים האלה. תשמור על העסק, קודם כל הבריאות.